¿Qué pasa en Israel cuando suena la alarma en medio de un reportaje televisivo? Este periodista estaba en el lugar donde un cohete había impactado contra una escuela de niños pocos minutos antes. Mientras estaba ahí, sonó nuevamente la alarma por cohetes. יש צבע אדום ממש ברגע שפנינו אליהם, אז הצוות שלנו, איציק והצלם, ישמרו על עצמם, זה חשוב יותר. כן, נמצאים כאן, כולם שוכבים על הרצפה. אין כאן מרחב מוגן, אנחנו מנסים להגן על עצמנו, ממש בשניות האלה. אנחנו נמצאים, וואו, איזה פיצוצים מדהים. אנחנו נמצאים כאן סמוך לגן הילדים שנפגע כאן בסדרות, ואנחנו שומעים פיצוצים אדירים כאן. כן, אנחנו בשידור חי כאן דוריה מסדרות. איציק, איך זה ייתכן שאין מרחב מוגן? כי מה? איך זה הגיוני? אני מניח שיש מרחב מוגן איפשהו. אנחנו פשוט הגענו עכשיו ולא הספקנו לוודא איפה נמצא המרחב המוגן הזה. ואנחנו רוצים להראות לכם את הפגיעה בגן הילדים כאן. ארז, בוא אליי. בואו תראו את הפגיעה הישירה כאן בגן הילדים בסדרות. זה היה מתח כבד שנורה לאזור הזה. שלוש פגיעות באזור העיר. הפגיעה אחת אתם יכולים לראות כאן בגג של גן הילדים. אין כאן נפגעים מטבע הדברים בגלל שאנחנו כמובן בלילה, בחג, וממילא אין כאן לימודים בעיר סדרות. כן, נסדיר רגע נשימה. כן, איציק. תשמרו על עצמכם, במקביל, זה כשאנחנו חשוב. פה, במקביל כשאנחנו פה, עוד מתח לעבר העיר, אנחנו נתעדכן לגבי המתח הזה ממש בשניות הקרובות, אבל תראו את הפגיעה כאן בגן הזה, הרקטה פוגעת בגג, תראו את הגדר המסיבית שיש פה, שפשוט עפה מעוצמת ההדף, והרסיסים כאן פזורים בכל האזור. דוריה, אנחנו כן, מסוג התמונות שרואים ואומרים, לו זה היה קורה ביום אחר ובשעה אחרת, איזה מזל שלא Por favor, no olviden dejar sus comentarios, denle like a este vídeo y sepan que pueden seguir pendientes de toda la actualidad de nuestro Facebook, Instagram y Twitter. Para más noticias y vídeos musicales, no olvides suscribirte a este canal. Ah, y no se olviden de activar la campana para recibir una notificación cuando publiquemos nuevo material. ¡Hasta la próxima!